כשאנחנו אומרים, הנפילה לתאוות ממון, זה לא הפירוש שאדם דואג לפרנסה שהוא צריך. למשל, אם אדם יש לו, ברוך השם, אישה, ילדים, בית, ואדם דואג לפרנסה של הבית, זה לא נקרא שהוא נפל לתאוות ממון, לא זאת הכוונה. על הפוך הוא, מה אנחנו מבקשים בברכת המזון? שיהיה בכבוד ולא בביזוי, ביתר ולא באיסור, ברווח ולא בצמצום. אז אנחנו רואים, אנחנו אפילו מבקשים את זה בתפילה. זה חזל תקנו לנו את התפילה הזאת. לכן המושג של תאוות ממון זה לא כוונה על עצם ההשתדלות שאדם עושה לדאוג לפרנסה שהוא צריך, ובפרט אם יש לו משפחה וכן הלאה. לא זאת הכוונה. הכוונה שאדם, העניין של הנפילה לתאוות ממון, זה דבר ראשון, זה שאדם מוכן. מה זאת אומרת מוכן? הוא חושב שזה מצווה מהתורה לשקר קצת, לרמות, הוא לא הולך לשדוד בנקים. אנחנו לא מדברים על אחד שודד בנקים. הוא, יש לו עסק, הוא מוכר דברים בעסק. אז הוא לא אומר בדיוק את כל הפרטים של כל דבר ודבר. מה, אני צריך להגיד את הכל? שזה שקונה, יברר, שיעשה התבודדות לפי שהוא קונה אצלי. אז משווי וגלו לו בדיוק מה הפגמים פה. זה מוכר רכב. מה, אני צריך להגיד את כל הפגמים שיש ברכב? איפה זה כתוב? הפוך, יש לו סברות ורעיונות, למה הוא לא צריך להגיד את הכל? בסדר, אז הוא קיבל מכה ולא רואים את זה. בסדר, אז שיסדר עם המכה. זה לא נורא, זה בגו בחו יש לו מכות לאותו אחד שקונה. אז זה אחד מהמכות שהוא בגו בחו צריך לעבור. אז זה שאדם מראה לעצמו היתרים בכל מיני איסורים. אבל צריך באמת לברר את זה. צריך לברר מה מותר ומה אסור. זה בחינה אחת. יש עוד בחינה בתאוות ממון, שאדם סובר, זה לשון של רבנו, שאדם סובר שהוא קיבל פתקה משמיים, זה לשון של רבנו, שאדם קיבל פתקה משמיים, שהוא צריך לדאוג לכל הצאצאים שיצאו ממנו עד סוף כל הדורות בעניין של ממון. זאת אומרת, לא למשפחה שלו ולילדים שלו, יש מספיק. הוא כבר התחיל לחסוך גם לנכדים, אבל מה עם הנינים, ועם הבני נינים ובני בני נינים? הוא צריך לדאוג להם עד סוף כל הדורות. אדם שקיבל כזאת פתקה, משמעות הדבר, שפחות מ-20 שעות ביממה, אם הוא לא שיביתי הממון לנגדי תמיד, הוא לפי הפתקה, הוא ממש כופר, הוא כופר בעיקר. אם הוא לא 20 שעות, רק חושב איך הוא משיג עוד ועוד ממון. כי נניח שהוא השיג כבר לארבע דורות. בסדר, לארבע דורות, אבל בעזרת השם יצא לך 20 דורות, מה עם עוד 16 דורות? אתה חייב לדאוג לכל ה-20 הדורות הבאים, לממון. כל עוד לא השגת את זה, אתה חייב יום ולילה לא ישבוטו, רק למסור את הנפש, כל הזמן בעבודה, ולהפסיק עוד ועוד כסף ועוד חסכונות, וכן הלאה. זה שיגאון כזה, שרבנו אומר, שאדם שנפל לשיגאון של תאוות ממון, ככה רבנו אומר, הוא מרגיש כאילו הוא קיבל פתקה משמיים, שהוא צריך לדאוג לכל ה-20 הדורות הבאים. לכן הוא לא ינוח שנייה אחת. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.